טוב, יאללה. שלום יוטיוב. אנחנו פה במגה וולס, שהווידר שלנו מת, נשאר ווידר רק לכחול, ואנחנו רק 7 ירוקים. ושריים בסקייפ. כן, שזה אני ואלי פז. ויש 9 אדומים, 13 צהובים וכחולים פול. אז ננסה לנצח פה. צפייה מענה. הנה זה ירוק שם. טוב, אני זה פה את החיים שלי. אוי שפרה. אז הוא הכי קרוב אלינו. אדום? כן. רוצה לצאת עליו? אבל אני לא יודע איפה הוא. יש לך בואו? הנה מת אדום. לא, אני בואו. אז ככה אוכל משהו, אני אגיד לך. יש לי את 3 סטייקים. אז אני אגיד לך משהו. יש לי כזה ועוף. עוד צהוב מת. בואו לכם. צריך שהרגו להם את הווידר. אוי שתגיד לך קצת מבין. כך. נוס. אוי, הכחולים פותחים אותם, מה זה? לי? כן, הם פותחים פה את כולם. תראה כמה הם. בסדר, צריך שהרגו להם את הווידר, יאללה. מי הכי קרוב? הכי קרוב זה הכחול, יום. אתה רוצה לצאת? לא, שהוא יבוא לפה. יש לך טינקי? כן, יש לי 2. תקליט את הטינקי. ולד סרטות? אין לי. וואי. אין זה. ווידרים. וואי, הם 22. סתכל אותם. זה כמו פעם קודמת, זה בעיה. ועכשיו ימותו להם כולם. ואנחנו עתים הירוק עכשיו. יאללה, עכשיו יורד האנגר. יש לנו אוכל. אל תתחיל... זה אוכל. רגע, בוא איתי, תעשה לי קובר הבא. מה? בוא. יש לי בתיבה עוד את הכל שם. אני באה איתך, כן? כן, בוא. אנחנו מתקרבים לכחול, אתה יודע? לאיש הכחול? כן. הנה, אנחנו 50 בלוקים ממנו. 40. אני רואה את השמות שלהם. 2. תקל לך? תחפה עליי עכשיו. רגע, יש משהו בעדה בן 16. הנה, האינדרמן בא איתנו. זוז. זה לא אני. זהו? 65 כבר בלוקים, תרחק. טוב, לקחתי את מה שאני כן צריך. זה 50. טוב, בוא קח אוכל. אתה רוצה? רגע, אני אשים את הקקה שלי פה. 40 בלוקים. אתה רואה פה מתקרבים. שיט, אוקיי, תחזור. תחזור מהר. תחזור. אריאל, תבדוק לנו כאילו כמה הם באיזה סטים יש להם ומשהו. אם הם מקס זומבים. מה אתה... בוא קח. שאול. נתתי לך חצי מהכל, חוץ מי... האדומים זה סקלטון ורובריין. קח, הכי חשוב, קח, שאול. מה, למה ככה הרבה? מה אתה רוצה? האדומים זה סקלטון ורובריין. אוקיי. חולים. הם בסקייבייס או משהו? הם בשלהם. של האדומים? כן. יאללה, בוא נלך הכחולים לאדומים. זה סקלטון. חכה, מה אתה אומר? רגע, אני בודק. הכחולים זה סקלטון. הם עדיין 22. ואין אדומים. אוי, שיט, לאנגר. צריך? שאול לאנגר. הוא צריך אוכל. טוב.
אוי, עכשיו חסר לי קצת, יש לי רק 11, כמה יש לך? 26. תביא לי עוד קצת. נשאל אותו אם הוא ישראלי. שאל. לכחולים יש מלא. כן? הרוב הם סקלטונים. כן. פחות זה אורבריין זה... כמה צהובים יש? צהובים 2. רגע, אני בודק. 2. הצהובים זה... רגע, סקלטון. רגע, הוא עושה לי הכל חושך. כל הכחולים הם קופצים עליהם. על הצהובים. טוב, יש שתי סקלטונים, הצהובים. אוי, ירוק מגיע. כחול. כחול זה... יש לו בואו. גם לי יש. זהו... יש לך חצים. גם לי יש סתם. קח עוד. 2. זה יהיה עוד סקלטון או אירובריין. לא, הטל הזה, יאללה, 21, יש 21 כחול. סקלטון. איך סקלטון מתחיל נכנס מדיימונד? הוא פגע בי וזה לא הוריד לי. זה קריפר, היי. אני מכיר את זה, כנראה מישהו ספקטייטור חוסמים את זה זה. קריפר. תבדוק את זה אז. זה קריפר. זה קריפר משפר מכנסיים. הגעתי. רק. בוא, תלך אליו מאחורה, אתה בטוח? כן. אתה תלך מהכניסה ששם, אבל תעשה את זה שלא יראה את זה, כן? אני בודק אם באים עוד אנשים. אני כן. שם. זה רק הרב. אוקיי, באים עוד 3 כחולים. אז תחזור. לחזור? בעצם עוד... כן, תחזור. 5 פה בסביבה. אני רואה אותם. 1 נכנס ו4 בחוץ. לאן נכנס? 1 נכנס אלינו. ו4 נשארו בחוץ. מאיפה הם נכנסים? אני אגיד לכם אם הם נשארו שם. כן, הם פה בסביבה. יש פה 5 בחוץ. מנסים לבוא? הם באים מהטאנל. הם עומדים לקפוץ מהטאנל. הם לא באים. לא, הם לא קופצים. איפה כל הירוקים? מתחברים לזה? זה אתם נגד הכחולים. אוקיי, עכשיו בא עוד כחול. אליפס, תיזהר. עוד כחול בא. כל הכחולים פה בחוץ. יש פה מיליון חצים. כן, תביא לי. קח. סתם, הוא לא אוכל. תביא לו אוכל. מאוד אחד נכנס. אז תביא לו יותר מדי, כי לי גם... יש 6 אנשים. באים אלינו נראה לי מהצד השני. יש 6 אנשים פה בחוץ. פאק, באים אלינו מהצד, נעשה כאילו אתה לא רואה את זה. מה באים? יש לי TNT. טוב, 9 פה בחוץ. סבבה. תקריא. הנה, נראה לי הוא חוצה כבר. כן, הוא חוצה והוא בא לפה. זו שם. אני מתאבד בו. איך אתה מפה גם? כנס בהם עכשיו, כנס. עזוב. שלושה. אתה מוכן לקפוץ לבור? פתח אותו, כן. פתוח, פות. שים בלוק. יופי. קפצתי. תחום. זו. שים. נו. זו. קפצתם אותי. טוב. כולם פה, כולם קפצו. טוב. זה שזה עובד לי. יש, הרגנו נראה לי. לא. הרגתי. הרגנו. אתה הרגת הכל. מאחורינו, מהטאנלים הם באו. אוי, לא. אין לי חיים. תחזור. אני פתח אותו. תחזור. שתיתי את העיר. אליפז.
מתתי. די. זה 3 כחולים, זה 4 כחולים עליהם. מתים, אני מת. טוב, ג'י. הם עשו בור טוב, תראה איזה בור פצצה הם עשו, מה זה הדבר הזה? מי? אלה, הירוקים האחרים. היינו צריכים לבוא איתם. להשאיר אותו? תראה כמה קורנס, בואו. ראית איך הם עשו שם הם כחולים מהסוג כזה כמו מגן? מה זאת אומרת? כמו מגן, תסתכל. מה זה, איפה? נו, בוא... למי, לכחולים? הכחולים עשו מגן בוא תסתכל, כאילו. לא, מי מהם? כולם כמעט, בוא, מחוץ לזה שלנו, מחוץ לטירה. חוץ לתראה מה הם עשו. בוא תראה. תסתכל מה הם עשו פה. כאילו הם כולם עמדו פה בשורה. מה זה חרא הזה? זה של בור. לא, כולם עמדו פה בשורה. במדרגות האלה. טוב, אז לייק, סאבסקרייב. וקומנט. ביי בפרק הבא. ביי.